חדש בבית ספר? שבוע הבא לנסות לילת עם חברים בשלומי. יש לכם איפה לישון שם? שקי שינה, משהו? איפה אתה חי? איזה שקי שינה? לישון בדירת נופש של שלומי בטאבטל. ברור שאת לקחת אותו, כן? אבא, מה אתה מדבר? אני לא יכולה לקחת אותו, הוא לא קשור, אתה לא מבין? אני מבין טוב מאוד, תקשיבי לי רגע. נו אבא, אנשים בכלל לא מבינים למה הוא לא בבית ספר מיוחד. אני לא יכולה להשגיח עליו כל הזמן. אני יודע שהוא נראה לאנשים קצת מנותק, אבל לא. את יודעת איך הוא מסתכל עליי, חובד להיות איתך שתחברי אותו קצת, למרות שהוא לא אומר את זה. את יודעת איך יעשה לו טוב לצאת איתכם עם כל השבת פה לבד כל חופש. את לא צריכה לעשות כלום, הוא רק יענה מי להיות איתך לבד. בסדר, בסדר, נראה כמו. לא נראה, את לוקחת אותו באיזה אור, מה כל כך נורא? תגיד, אתה בכלל רוצה לבוא לאילת? כן, אני רוצה לבוא. אז אתה חייב להתחיל לדבר יותר. אני מכירה אותך, אבל שומעים וכל החברים לא מבינים אותך. זה לא מספיק לחייך כל הזמן, תבין מה אני אומרת? כן, אני מבין. בסדר, באילת אני מתחיל לדבר יותר. יופי, וגם אל תיקח הכל ברצינות. תבין, שמסתלבטים איתך, בסדר? מה איתכם? ידיע לכם תיקים חדשים, אתם לא יכולים למצוא עם מה שיש לנו.